הדבר החמור ביותר שקרה, ומי שישם בו בראש ובראשונה זה המערכת הפוליטית, הוא של הציבור. יש תחושה של זרות, ניכור וחוסר תוחלת מן המערכת הפוליטית. והדבר הזה, במהות שלו, הוא מין מעגל קסמים שגם משתק את יכולתם של נציגי הציבור לפעול. שהמערכת הפוליטית מבקשת לשלוט בנו בדרך של הפרד ומשול. שמה שיש פה זה שבט מתנחלי ושבט תל אביבי ושבט חרדי ושבט חילוני ושבט פריפריה ושבט מרכז וכן הלאה, ומה שצריך זה לסכסך ביניהם, וככה אתה משיג שלטון.